ואז פרצה המלחמה. ערב המלחמה נאסר הפעיל לחץ עצום על המלך חוסיין, שלא רצה להצטרף להרפתקה הזאת, אבל הוא לחץ עליו ועשו ברית צבאית, והצבא הירדני הכפיפו אותו למפקד עליון מצרי, וכך פרצה המלחמה למעשה בשלוש החזיתות: מצרים, ירדן, סוריה. ביום הראשון של המלחמה התכנסה הכנסת, מכיוון שהיה צורך לאשר תקציבים. מלחמה עולה כסף. ואני זוכר את הנסיעה הזאת, היה לי אז האוטו שהכי אהבתי בחיים שלי, מוסטנג אמריקאי. היה אוטו יפהפה, אני ממש אהבתי אותו. ונסענו, נדמה לי שרחל הייתה איתי, נסענו לירושלים לישיבת הכנסת. כל הכביש מצריפים עד ירושלים היה פקוק מרכבים צבאיים, מפני שירדן נכנסה למלחמה. אז הכוח הצבאי שהיה מרוכז בצריפים, סרפנד, עלה לירושלים להגן על ירושלים מפני המלך חוסיין. וזוכרת האווירה הייתה עליזה מאין כמוה. כל החיילים צעקו לי ברכות. אני הייתי אז די פופולרי כבר בגלל פעולתי בכנסת. בין השאר בגלל המלחמה על החוק שחיילים יוכלו לנסוע בחינם בתחבורה ציבורית. וכך הגעתי לירושלים. בסופו של דבר הגעתי בזמן, נדמה לי, או שלא, או שאיחרתי כמה דקות. והצבענו למען אישור תקציב למלחמה, ואז באמצע היו אזעקות. בכנסת למטה יש מקלט שמשמש גם לאולם ספורט. ירדנו כולנו למקלט הזה. האווירה הייתה מאוד עליזה, והייתה הפצצה קטנה הירדנים התחילו בהפצצה ארטילרית של מערב העיר. לא משהו רציני, מי יודע מה, אבל חשבו שהוא בטח מתכוונים לכנסת.